אנחנו בטרמוגרפיה רפואית משתמשים כדי למפות בעצם את גוף האדם בצורה טרמית. טרמוגרפיה זה תחום מדעי שמודד בעצם פליטה של חום מגוף מסוים. זו שיטה שמשתמשת באיזשהו סנסור מאוד מאוד רגיש, מצלמה טרמית שקולטת פליטה של קרינת אינפראדון. אותה קרינה היא בעצם איזשהו מדד למה שמתרחש בפנים, בתוך הגוף. אז פה לצורכי ההדגמה אנחנו נעשה דבר כזה, רק שתראו מה האפקט של החום בעצם של היד. כרגע יצר, ואיך אנחנו רואים את זה במצלמה. עדיין רואים את הטביעת יד שלו על החזה. הרבה פעמים באים אנשים ובעצם אומרים, כואב לנו באיזשהו אזור, ולא מוצאים שום בעיה, משום שבבדיקות אנטומיות יותר, כמו X-ray או CT או MRI, זו בדיקה אנטומית, זו בדיקה שאנחנו רואים מבנה מסוים. בבדיקה הזאת אנחנו לא מחפשים מבנה, אנחנו מחפשים תפקוד, מחפשים פיזיולוגיה. בטרמוגרפיה אנחנו רוצים לראות ששני חלקי גוף מקבילים אמורים להיות שווים יחסית בטמפרטורה שלהם. אם לא שווים, זה מראה לנו שיש איזושהי הפרעה בשליטה הווזומוטורית על כלי דם, שזה בעצם ההשפעה של מערכת העצבים על ההיקף כלי הדם עצמו. התגלה במחקרים שהטכנולוגיה הזאת יכולה לזהות סימנים לחשד לפחות, לסרטן השד, בשלבים מאוד מאוד מוקדמים. מבחינה פיזיולוגית, גידול סרטני בדרך כלל, רוב הגידולים, מושכים לעצמם כלי דם, ככה הם יכולים לחיות. וברגע שהגידול מושך כלי דם, הוא גם מושך חום, כי מה שמוליך את החום בגוף זה כלי הדם. אתם יכולים לראות פה את הכתם השחור הזה, ופה את ההבדלי סימטריה המאוד משמעותיים בין השד הזה לשד הזה. בתמונה הזאת אנחנו יכולים להבין כמה משמעותי הגילוי המוקדם. ההבדלים בין סט תמונות העליון לסט תמונות התחתון, הם בסך הכל 6 שבועות, זאת אישה בת 31, וב6 שבועות הממצאים השתנו בצורה כזו. הבדיקה הטרמוגרפית היא לא חלופה מוחלטת לבדיקות אחרות שנמצאות, משום שהיא לא בדיקה אנטומית. כשמצרפים את שתי הבדיקות, הבדיקה הטרמוגרפית והממוגרפית, אנחנו יכולים לעלות ב10-15% באחוזי הגילוי. אם אנחנו נוכל לעזור בגילוי המוקדם בגיל צעיר יחסית, אז יכול לתת תמונה אחרת לחלוטין.